לצלם, אבל לא פעם. Thank you.
מחזור ראשון. אז העיר זוגדידי, רואים שזו כבר עיר, זה כבר לא הכפר הקטן עם הבתים הקטנים, בית ספר נראה כבר קצת יותר אנושי. לא רואים, גם ככה זה חושך. אוקיי, אנחנו נחצה את המרכז ונפנה לכיוון העלייה להרים. כמובן, נחזור לכאן. כן, יש כאן מקדונלדס, אישיות. יהיה לכם כאן זמן חופשי קצת יום, כמובן, להפסקת צהריים. גם כאן אין זרה. גם פה אין זרה. לא, מי ששאלו אותי על קניות, מותגים. אפשר לשלם ביורו, אתה אומרת? ביורו? אפשר? יופי, זה מעולה לי. יאללה, חברה, בוא נשבור לך את המילה. אתמול לפני השוק, קצרנו ושם היה בגלל, זה היה תיטעיתי. כזה דבר, אני מסכים. ביגוד, יש לנו בארץ. כולם מייבים מסין. לא, פה לא מייבים הרבה מסין. לא, אצלנו גם. אבל גם יש מסים פה. תשמעי, דבר אחד יש פה, בנות יפות, זה הרבה. אין ספק. נו, יהיה חתונה היום פה אולי? כל אחת פה חבל על הזמן. טוב, חברים, אנחנו הגענו ליד. אנחנו נמשיך בסקירה החלקית השנייה שלנו.
התקדמנו לקדמת האוטובוס, במיוחד בשבילכם. נמצא שם בצד שמאל, בתוך הפרטה. תכף נתראה בסרטון השני. ביי. שהיה שייך בעבר למשפחת האצולה דדיאני.